בוא נראה אם פתוח כזה. מה? נראה אם פתוח, אני אגיד לכם. מה פתוח? איפה שאנחנו הולכים? ואיפה הולכים? אמרתי, נראה אם פתוח, אני אגיד לך. לא סתם אגיד לך הולכים. מתי? תגיד לי, אבל אמרת לי, ואמרת לי. אני מכיר את הראש שלך, לא? עולה פתוח בגלל שאנשים יוצאים מפה. תעשה איתי, לא. איפה? איפה אנחנו הולכים, אבא? הנה. לביג? פתוח את החלק, תראי, יש פה... קודם, איפה כן, זה פתוח. זה משהו כזה? בואי תלכי את זה. איך עכשיו, אבל לא עכשיו עשיתי את זה. מתי שיצאנו, אני עברתי. עברתי לך, כן?